איך הצלחתי לקנות דירה בחודש אחד? הסוד? המון מוטיבציה ושימוש בכלים דיגיטליים שחוסכים מלא זמן. מול עורכי הדין, התנהלתי במייל. מול יועץ המשכנתאות, גם במייל. מול השמאי, במייל. ומול הבנק התנהלתי באפליקציה טפחות טאץ', שהיא אפליקציה סופר שימושית שמרכזת הכל למקום אחד. כל המסמכים, כל התנאים, כל העדכונים, וגם אפשר לראות באיזה שלב אתם בתהליך. אפשר גם להעלות מסמכים ולהוריד מסמכים של הבנק. בקיצור, ממש לנהל ולשלוט על התהליך מהאפליקציה, מההתחלה ועד הסוף. והאמת שזה מדהים, כי לפני 20 שנה, כשההורים שלי לקחו משכנתה, הם היו כל הזמן בהתרוצצויות ונסיעות כדי לקבל את המשכנתה. והיום, ב-2023, אני עושה הכל מהכיסא בבית. המומחה של טפחות מלווה אתכם לכל אורך התהליך. אז כן, זה אפשרי לקנות דירה בחודש ולקחת משכנתה, אפילו שזה נשמע ממש בלתי אפשרי. בסופו של דבר, זה שווה את זה.